שלי, יעל ריבלין. ויעל מבינה שיש פה קלות אחרי שהיא ראתה את הדמיון המודרך, והיא רוצה לתרום איפור ותסרוקת מתנה בשווי 3,000 שקלים למתחתנות, כמה אמר לי? למתחתנת הראשונה בעזרת השם הערב הזה. אז תנו תוקף למחשבה, תרימו טלפון למשרד, הראשונה שקובעת תאריך, לא עכשיו, אין משרד של נטלי, אחרי אחת היא לא עובדת, שמיתן לה, רק טוב, אמן. רגע, חכו, יש סיפור, בואי. עכשיו? היא רוצה את הקלה עכשיו, הנה, היא פה נראה לי. יעל, בואי, מה תתחבא? תגידי שלום. זו יעל ועשיתי את הערב קלה שלה לפני כמה זמן. חדווה הייתה בערב הפרשת חלה. רגע, זה לא מתוכנן, באמת, לא אמרתי לה להגיד את זה. עשיתי לבת שלי ערב הפרשת חלה, וחדווה הגיעה, ופשוט אני מאולפת על האישה הזאת מאז. מעבר לזה שאני לא עושה אותה. קלה עכשיו, הרגע, מי הקלה? מי מתחתנת ממש בקרוב? מי פה? הנה, אז בואי רגע, היא אומרת שיש פה, בואי, תן לי, בואי. היא קלה, היא קלה, היא קלה, היא קלה, היא קלה, היא קלה, היא קלה. חשוב, התחלתי להתפרץ קצת, הכל טוב. זה במקום ואתם, בואי. בסוכה אסור להעיר הערות, נכון? אז עכשיו אני צריכה איזה... בואי. אמא, זה תיקון. זה תיקון. על הרגל. זה אומר שתרוצי בעזרת השם. ערב טוב, מה אתה זכרנו? ערב זה באופן ספונטני? לא נורא. העיקר שאת שומעת. רבנית, את אמרת לחשוב לפני כמה פעמים. היא רועדת וזה טוב, היא מתחתנת בקרוב.